שלום לכולם, והיום אנחנו בפרק הראשון של N&S מיינקראפט. N&S מיינקראפט, הערוץ החדש שלי. אני פשוט עדיין לא הספקתי לסדר את הלוגו. הנה זה. ואנחנו עומדים היום לעשות סיור בעיר שלנו. עיר שכרגע בכל פרק עד שנתחיל בסרווייבל נעבוד עליה ונראה אותה. אוקיי, קודם כל יש כאן איקאה שבבנייה, מקדונלדס שעכשיו סיימתי, אז הנה השלט, זה השביל כניסה לחנות, זה המסעדה כאילו, פה כיסאות ישיבה, רגע, אני צריך זה כיסאות הישיבה שלנו, זה המטבח, מתחם ההגשה, והמטבח הוא בצד שני. הנה נעבור, רגע אני אשיג את הבלוק שצריך יהיה כדי לתקן את זה ועושים הנה, אז זה כאילו כל מה זה המטבח באופן עקרוני במקדונלד. עכשיו היום בפרק אנחנו נספיק לעבור על חלק קטן יחסית בעיר נראה לי, אבל אנחנו נעשה את זה בצורה הכי מגניבה שיש. לכן אנחנו יוצאים מהמסעדה ומתחילים לטייל. אין לנו בעיר, עיר שכרגע לא רק בשביל זה. לא החלטתי מה זה הולך להיות חוץ ממעבר לעיירה הזאתי. זה משהו זמני שאני שמתי לי כדי שאני נצטרך מקום לעשות עליו טסטים בבנייה. זאתי תחנת הרכבת המרכזית. אלו מגדלי משרדים, וזה קניון שמתחבר לאיקאה שהיה בעבר מלון, אבל החלטתי לבנות את האיקאה ולחבר אליו את הקניון. זה נמל התעופה, אבל אנחנו קודם נשים לקצה השני של העיר ברכבת. הנה, אנחנו יורדים לרכבת שלנו. סורי על כל השלטים, אני פשוט מתקן פה עומד לתקן איזה בעיה שהייתה לי. כעת אנחנו נוסעים ברכבת לאזור השני של העיר. רק הרכבת פחות מהירה מטיסה, אז אני אטוס. זה באופן עקרוני פסי הרכבת שאנחנו עומדים לשפר. פה יש תחנת ראשונה של הרכבת בצמוד לקניון. כנראה שאני עשיתי את התחנה הזאת זה פה לעבר נמל התעופה שלנו. זה נמל התעופה הצ'קין, רק אני יכול להראות לכם עכשיו, אין לי פשוט זה, אני יכול להראות כאן עוד שניות. הנה זה גם מטוסים שיש פה בנמל תעופה. אתם יכולים לראות אמירייטס, אייר פרנס, וויזר, חניון בצד, P1, אם אתם רואים זה הקניון. כרגע אין בו כלום חוץ מאולי משחקייה, בעצם יש פה את המשחקייה, חנות הצעצועים וחנות הבגדים. ואנחנו ממשיכים במסע שלנו. רגע, אני צריך לראות את הכיוון. באנו מפה או לכיוון הזה. זה מה שראינו קודם, ועכשיו אנחנו פשוט פונים פנייה חדה. תכף נעבור את האזור של שדה התעופה. אני מכיר את הנקודה הזאת, אז רגע.
פה היה אפשרות לעשות הכנה, נראה לי פעם, אבל ביטלתי את זה כאילו. כרגע אנחנו עושים, אם אתם שמים לב, ממש מתחת לנמל תעופה. יש גם פה כל השטויות של המזוודות עופרות, ואנחנו עוקבים אחרי הרכבת שלנו. אני מכיר את הפסים פה, זה אלה. רגע, זה אלה פסי מזוודות. הנה, אלה פסי הרכבת שלנו. אני חושב, אני לא זוכר. לא. גם אלה הם פסי מזוודות. אז קיצר, נחזור על הנה, זה הנקודה. פה אני לא זוכר לאן עושים. אני חושב שזה לא מוביל לשום מקום. צדקתי. פה ממשיכים. יש אז הגעה לקצה השני של העיר, שזה בדיוק כמו שאנחנו עומדים לצאת פה בתחנה. ואנחנו עכשיו עולים את זה והופ, הנה נמל תעופה בקצה השני שלו. זה מגדל משרדים. זאת שכונת המגורים שלנו. מלא בתים. זה חטיבת ביניים, או בית ספר, לא החלטתי. זה אצטדיון מילר ספורט קלאב, שהתחלתי לבנות, אבל יש לו שם כבר. זה היכל התיאטרון שלי. היכל תיאטרון. נראה אם אפשר להיכנס. כן. אני זוכר איך זה עדיין. זה חדש יחסית. פה כרטיסים עדיין. ואז אתם נכנסים כאן לאולם, או מהצד הזה, ואז בצד הזה יש מסעדות. וזה האולם שלנו, כרגע הבמה. היא עוד עוברת שיפוצים ובנייה. אז תשכחו שרק התחלתי אותה לאחרונה, אני אומר לכם עכשיו. פה יש את הכבישים שמובילים אותנו לתחנת הדלק הזאתי. זה התחנת דלק. פה הולך להיות כנראה מסעדה. אני מתלבט של מה. אז בניתי פה מעין דוכן של טוריסט אינפורמיישן, מידע לתיירים מה שנקרא. ופה, לא יודע אם אתם מכירים את החלק הזה במיינקראפט, אבל אם אנחנו צונחים, ועכשיו אני פותח את ה-F3 במיוחד. רגע, אז אנחנו יכולים לרדת בגובה מלא שכבות עד לשכבה 4 בצמיחה מהעולם הרגיל, הנה מלמעלה, ולהגיע לעוד אזור. עכשיו פה באזור עשיתי תשתית של הרכבת, מה שראינו למעלה, וזה מגדל משרדים שתכננתי כאילו שיהיה בו מעליות רק בין שתי הנקודות. ואנחנו עכשיו ממשיכים. נראה עוד רגע גם עוד דברים מעניינים שיש פה. אם יש לי עוד משהו להנחות. בנית אחר. הרבה תוכנית של הפרק. לא. אוקיי. אז אנחנו נחזור כעת למכונת הפרקים. ואז נתכונן לפרק הבא כבר. מכונת הפרקים היא פה ליד מקדונלדס, בקצה השני של העיר. תודה לכם מ-NNDS מיינקראפט. NNDS מיינקראפט.